שלום, אני רוצה להציג לפניכם היום את דוקטור יגאל גליקסמן, פסיכותרפיסט מוכר, בעל ניסיון עשיר ב-CBT ובשילוב עם ביופידבק, עובד בין היתר באיכילוב, דרך משרד הביטחון וגם בקליניקה אישית שלו. היי. היי דורית. רציתי קודם כל לשאול אותך, שתספר לנו מה הבעיה עם הנשימה שלנו. הבעיה היא בעיה רצינית מאוד ואנשים לא שמים לב אליה. במערב בכלל, לעומת המזרח, הנשימה היא פונקציה שהיא נובעת מהדוינג של הבן אדם. זאת אומרת, אנשי המערב עסוקים בלעשות, לעשות, לעשות, להרוויח, ללכת לעבוד וכו' וכו'. ושוכחים לגמרי שיש משהו שקוראים לו נשימה, שזה אחת הפונקציות הראשונות, בעצם הראשונה לפני הבכי, שאנחנו נולדים איתה, והפונקציה האחרונה שאנחנו מוסרים אותה לקדוש ברוך הוא, כשאנחנו אומרים שלום לעולם הזה. בין הרגע הראשון לרגע האחרון מתרחשים כל מיני תופעות. והנשימה היא הפונקציה החשובה ביותר והמשתבשת ראשונית ברגע שאותו בן אדם נחשף לגירוי מלחיץ כזה או אחר. כשהיא משתבשת, למעשה משתבשת אספקת החמצן לגוף. ואם משתבשת אספקת החמצן לגוף, אז זה כמו אפקט הדומינו שזה משפיע על התפקוד של אותו אדם. מה זה משפיע? הוא נעשה יותר עצבני, הוא נעשה יותר מתוח, הוא נעשה יותר רגיז, הוא נעשה יותר רגיש, הוא פחות מרוכז, מבחינה רפואית לחץ הדם שלו יכול לעלות, השינה שלו מופרעת, הערנות שלו היא פחות אפקטיבית, הוא עייף יותר, מצבי הרוח שלו משתנים, ואם יש לו נטייה לסבול מכאבים כאלו ואחרים, גם עוצמת היכולת שלו להתמודד עם אותם כאבים יורדת. וכל זה משום שהוא נושם מהר מדי, ואם הוא נושם מהר מדי, זה נשימות חזה מהירות שלא מספקות את החמצן שהוא זקוק לו, את הדלק שהוא זקוק לו, על מנת להגיע לתפקוד טוב יותר בכל מה שהוא רוצה. שלא דבר על מצבים שהוא רוצה קצת לנוח. אז אם הוא נח, שוכב, המחשבות עדיין ממשיכות לעבוד אצלו. והמחשבות יכול להיות מחשבות שקשורות לכל תחום, אבל הן מפריעות לו לנוח. אבל לעומת זאת, אם הוא משתמש 10 דקות, לא יותר מזה, בטכניקות נשימה שהוא ילמד, והוא יכול ללמוד אותם בקלות באמצעות מכשיר הרספירייט, שבעצם ינחה אותו לנשום בצורה כזאת, שהוא יעיט את קצב הנשימה שלו, שהוא ינשום נשימה שרפתית, והוא יקבל את הדבר החשוב ביותר, וזה פידבק על מספר הנשימות שלו בדקה. בדרך כלל, אצל רוב האנשים במערב, מספר הנשימות בגין העובדה שהם כל כך עסוקים בדוינג ולא בבינג, הוא בסביבות ה-15 נשימות בדקה. שזה המון. זה הרבה אנרגיה שמושקעת בדבר שהוא בסיסי, שאפשר לעשות 6 עד 8 נשימות בדקה וללא שום מאמץ. התוצאה היא נפלאה. כמו שאמרתי קודם, מה קורה כשלא נושמים, נכון? אז כל הדברים האלה נעלמים. והבן אדם מרגיש הרבה יותר חיות בתוך היום יום שלו. פחות כואב לו. הוא ישן יותר טוב. אנשים שבאמת סובלים מלחץ דם גבוה כתוצאה מהמתחים שבהם הם נמצאים, פשוט לומדים להוריד את לחץ הדם
והחשוב יותר מזה, שהם אלה שמורידים את לחץ הדם, ולאו דווקא הטיפול התרופתי. כך שאין כאן עניין של שום תלות בכלום. הבן אדם לומד לנשום אחרת. והרספירייט הוא אחד המכשירים הטובים והנוחים והנעימים והקלים ביותר ללמוד את הדבר הזה. עכשיו, לא צריכים לסחוב את הרספירייט לכל מקום שהולכים. אפשר. אם נוסעים לטיול, אם נוסעים לחול, אפשר לקחת את זה איתנו ועושים את זה כמה דקות לפני שינה, השינה היא שינה מצוינת. אני מציע גם לעשות את זה 10 דקות כשקמים בבוקר, ואז גם תחילת הבוקר, תחילת היום, היא הרבה יותר טובה. אז כל הרעיון הוא לנסות לשנות את ההרגלים שרוב האנשים במערב הורגלו כתוצאה מאורח החיים הזה, לנשום מהר, כמו שהם עושים כל דבר מהר, ולא נכון. כי התוצאות של נשימה לא נכונה הן מאוד מאוד לא נעימות, לא טובות, ומבחינה בריאותית קשה מאוד לעלות על זה, משום שרוב הרופאים לצערי הרב לא מסתכלים איך הבן אדם נושם. אם הם היו מסתכלים איך הבן אדם נושם, אז אולי היו מאירים לו, והיו אומרים לו, תשמע, כדאי לך ללמוד לנשום יותר לאט, או משהו דומה לזה. ויש מכשיר שיכול באמת לעזור לך בזה. אחד המכשירים שאני מכיר כרופא, הוא יכול להגיד לו, זה הרי ספרים. אז דרך צלחה שתהיה לך. אוקיי, היות ובאמת אתה מכיר את הרספירייט למעשה מאז שהוא היה בחיתולים. בחיתולים, נכון. ממש מהפיתוח, מתקופת הפיתוח הראשונית, ויש לך ניסיון עשיר, ואני בטוחה שאנשים שחווים לחץ, סטרס מהיום-יום, לחץ דם, בעיות שינה, כמו שהזכרת, ישמחו לשמוע גם את הפידבקים שלך, לראות האם זה מתאים להם ומה הם יכולים לעשות, והם בטח ירצו להגיע אליך, ואני אשמח שתגיד לכולם איך הם יכולים ליצור איתך קשר. אז קודם כל נתחיל בזה שזה לשאלה שלך אם זה מתאים להם או לא. כל אדם חי מתאים לו וכדאי לו וחשוב לו ורצוי שינשום נכון. ואפשר ללמוד את זה. עכשיו, איך מגיעים אליי? פשוט, יש לי אתר, אפשר לגלוש לאתר הזה, ומספר הטלפון מופיע שם גם כן, ואני אשמח, ולא רק אשמח, יש לי סיפוק מזה שאני מצליח לעזור לאנשים לשפר את קצב הנשימה, ובאמצעות שינוי קצב הנשימה שהופך להרגל, ישפרו גם את איכות החיים שלהם. המון תודה, ושמחתי לראיין אותך. בבקשה. יום טוב לכולם. לכולם.